שבא ודד, העיר בת ים הייתה כאלמנה, רבתי וגויים. עבר קציר, קלה קיץ, ואנחנו לא נושנו. כך אומר הנביא. עוד שנה, שאנחנו יושבים ומתאבלים על חורבן בתי המקדשות. בית מקדש ראשון ובית מקדש שני. ועדיין לא זכינו לראות את בניין בית המקדש השלישי. ישנו סיפור מפורסם על נפוליון, שפעם אחת בסיור רגלי, הוא ראה יהודים יושבים בבית הכנסת לאור נרות, ובוכים ומבכים על חורבן בית המקדש. הוא שאל מה זה ועל מה זה, וסיפרו לו מה היה לעם ישראל בעבר, את בית המקדש הראשון שהתנוסס בירושלים, שהקים שלמה המלך, את בית המקדש השני, ובעוונותינו הרבים הוא חרב. ואז, שהיה 1800 שנה, בית ישראל יושב ומתאבל מדי שנה על חורבן בתי המקדשות. אמר אותו נפוליון, עם שיודע, עם שמתאבל על חורבן, הוא עם שיזכה לבניין. בצד ההבל, הימים האלה הם ימים של תקווה, הם ימים של אמונה, הם ימים שנותנים בנו כוח, שכשם שאנחנו מתאבלים נזכה ונראה בבניינה. כל אחד מאיתנו יכול להוסיף עוד נדבך בבניין של בית המקדש. לא כתוב יזכה והירא בבניינה, זוכה ורואה, כי כל אחד שנותן עוד אהבת חינם, עוד מעשה טוב, עוד התחשבות בזולת, עוד הקשבה לאחר, הוא אדם שנותן עוד נדבך בבניין בית המקדש השלישי. מי ייתן וכל אחד מאיתנו ישים את מה שהוא יכול בבניין החדש, ונזכה לראות בבניין בית תפארתנו במהרה בימינו, אמן. חדש ימינו כקדם.